שלום תלמידי איזי ווי, בואו נראה את השאלה הבאה. מה איזי זיהוי שלי בשאלה הזו? אני רואה שמדברים איתי על עבודה מסוימת שמסיימים לבנות בזמן מסוים. כלומר, זוהי שאלת הספק. מה איזי סיווג שלי? מספרים לי על הספק של אסקימואים רגילים, ואז הספק של אסקימואים מומחה, ושואלים על הספק של שניהם ביחד. כלומר, זוהי שאלה של חיבור הספקים. במקרה הזה, אני אברר מהו הספק שנתון לי עבור כל אחד מהם, ונמצא את ההספק השלישי. אז אמרו לי ששלושה אסקימואים מסיימים לבנות איגלו אחד בשלוש שעות. כלומר, איגלו אחד בזמן של שלוש שעות. מהו הספק שלהם אם כך? ההספק יהיה העבודה לחלק לזמן. כלומר, שליש. הם מסיימים לבנות שליש איגלו בשעה. יש לנו אסקימואי מומחה. ויש לנו אותם יחד. אומרים לנו שכשמצטרף אליהם המומחה, כלומר יחד, הם בונים איגלו אחד בשעתיים. מה זה אומר? ההספק שלהם יהיה שוב העבודה לחלק לזמן. ההספק המשותף של כולם ביחד הוא חצי. אני רוצה לדעת בכמה שעות בונה אסקימואי מומחה איגלו אחד לבד. כלומר, בהנחה שהעבודה של מומחה הוא אחד, מה יהיה הזמן? כיצד נמצא את הזמן? קודם עלינו למצוא את ההספק. מה יהיה ההספק של מומחה, אם אנחנו יודעים את ההספק של כולם ביחד ואת של כולם בלעדיו? כמו שחיבור הספקים ייתן לנו את ההספק המשותף, חיסור של הספקים ייתן לנו את ההספק של המומחה. ההספק שלו אם כך יהיה ההספק של כולם, חצי, פחות ההספק של השלושה אסקימואים, שליש. חצי פחות שליש, אני ארחיב למכנה משותף 6, 3 שישיות פחות 2 שישיות, וקיבלתי שההספק של האסקימואי המומחה הוא שישית. כדי למצוא את הזמן, כל מה שנשאר לי זה לחלק את העבודה בהספק. 1 לחלק לשישית שווה גם ל-1 כפול 6. כלומר, 6 שעות. ולכן נוכל לסמן את תשובה מספר 4.